זיו כספי, שלום. שלום לך, אלי. אני קורא לא מעט מודעות שמציעים בהן למכירה קרקע חקלאית להשקעה. עכשיו אני רוצה לשמוע ממך, מה עמדתך בעניין הזה? מה עמדתי? עמדתי מאוד מעניינת, הייתי אומר. תשמע, קרקע חקלאית, קודם כל אסור לשכוח, השימוש המותר הוא רק שימוש חקלאי. המעניין הוא שבדרך כלל אתה תרכוש אותה בהשקעה נמוכה, והיא עשויה להניב פירות בעתיד. מתי הפירות יגיעו? רק אחרי שהקרקע כמובן תעבור תהליך של שינוי ייעוד. אבל תהליך של שינוי ייעוד הרי עלול לקחת גם שנים רבות, ובכלל לא בטוח שהוא יתרחש, לא? ברור. ולכן, וכיוון שכך, ומדובר בהשקעה לטווח ארוך, רכישת קרקע חקלאית לא מומלצת למי שמתכנן לרכוש את הקרקע כדי לבנות את בית חלומותיו או את דירת חלומותיו בעתיד הקרוב. כן, יש לרוכשים דרך לדעת מראש האם מדובר בהשקעה טובה? תשמע, לא ניתן לדעת מראש אם באמת השינוי ייעוד יקרה. אבל כן יש דרכים לדעת היכן לא כדאי לקחת סיכון. אני בדרך כלל, כשאני בודק נושא כזה, מחלק אותו לשלושה. מישור קנייני, מישור תכנוני ומישור מסחרי. במישור הקנייני חשוב לוודא שהקרקע היא בעלות פרטית. למה פרטית? הרי רוב המדינה היא אדמות מנהל. אני פשוט לא ממליץ לרכוש למטרות כאלה קרקעות בבעלות מדינה, כיוון שבדרך כלל במקרה שכזה, כאשר כבר מתבצע שינוי ייעוד, הקרקע חוזרת למדינה, וכל מה שתקבל זה פיצוי נמוך. ובתכנון? במישור התכנוני כל מה שאתה צריך לעשות זה לברר אם קיימים הליכי תכנון לגבי הקרקע, או רעיונות לתכנון, ובאיזה שלב הם נמצאים. ובמישור המסחרי חשוב לבחון את תנאי העסקה המוצעת, את הכלכליות שלה, בהתחשב בסטטוס, באזור שבו היא נמצאת, במחירים באזור, בבתי מיסוי, בזמן הצפוי להפשרה ועוד. אני מבין, אבל כבר רכשנו קרקע, כבר הגענו לשלב של ההפשרה המיוחלת. חשוב לי להבין, האם הליך כזה כרוך בעלויות נוספות בהפשרה? שמע, זו שאלה חשובה, וזה דבר שחייבים לקחת אותו בחשבון. בעת שינוי ייעוד של קרקע בבעלות פרטית יידרש תשלום של היטל השבחה. ותאמין או לא, מדובר ב-50% מערך ההשבחה. זה חתיכת סכום. כן. בנוסף, צריך לזכור שבעת ההפשרה צפויות גם הפקעות של אחוזים מאוד גבוהים מהקרקע לטובת שטחי ציבור. ככה, למשל, אם אתה רוכש דונם, בערך חצי דונם מפרש לצרכי כבישים, מוסדות ציבור וכדומה. טוב, מכל מה שאני מבין ממך, נראה שמדובר פה בסיכון לא קטן. צריך לקחת את כל הדברים האלה שהתקזזו ממך בחשבון. ממש ככה, חתיכת סיכון. השקעה כזו מצד אחד יכולה להניב תשואה נהדרת בעתיד, אם באמת ההפשרה תתרחש, אבל עם זאת חשוב מאוד להיות מודעים לסיכונים, ויש לא מעט סיכונים, והייתי אומר שמה שבטוח הוא שהכרחי להתייעץ עם מומחה בעניין. זה תמיד טוב. זיו, תודה רבה. כיף גדול.